זר לא יבין זאת. כיצד אחרי כל כך הרבה שנים, מסגרות לימוד וחיים, הם עדיין מרגישים כל כך קשורים, כל כך מדרשיסטים. בוגרי המדרשייה תולים את הדבר בדמותו הייחודית של הרב יוגל, שהפך לאגדה כבר בחייו. המדרשיסטים מאופיינים בכל מקום בקשר המופלא של המחזור, בדיבוק חברים, בנסיעה בעול, בהשתתפות, בשמחות ובאבל ובצער וביגון. התלמידים הלכו בעקבותיו. זה היה הרב יוגל. אספר לך סיפור קטן. במחזור שלנו, אנחנו סיימנו לפני כ-30 שנה. יש בחור אחד שהבת שלו בת 5, לפני שנה ומשהו, בקניון בקריית שמונה. נפלה מקומה שנייה על הראש, ולמעלה משנה בלוינשטיין. ההתגייסות של המחזור, ש30 שנה לא היו ביחד, זו תופעה בכל מה שצריך, בלבוא, בלעזור, בלסייע, בלעודד, זה הרב יוגל. זה שאנשים שונים ומגוונים מחוברים לדבר אחד, זה בגלל שהרב יוגל אהב את כולם במידה שווה, ואת היכולת להעניק מעצמנו לאחרים, את זה הוא טבע בנו. לכן, מדרשיסט בכל מקום שבו הוא נמצא, הוא מרגיש קרבת נפש, נכונות להעניק מעצמו לאחרים. הרב פרץ סיפר כיצד בעת שלמד בישיבת חברון, הופיע לפתע הרב יוגל בשעת לילה מאוחרת, ולמד עם בוגרי המדרשייה בהתלהבות רבה. בתום הלימוד שאלתי את הרב יוגל, מאיפה כבוד הרב מגיע? מלהיום הייתי בחיפה, ערכתי חופה לתלמיד. נסעתי לבני ברק לנחם תלמיד שישב שבעה. עליתי לירושלים לחתונה של תלמיד שלישי. גמרתי את החתונה, באתי ללמוד איתכם. זה היה הרב יוגל. חמות הייתה בעצם כל עולמו. הטענות שתמיד היו לו על מחזורים, אתם כן עוזרים, אתם לא עוזרים. אתם עם חברותות, אתם בלי חברותות. הוא תמיד ראה בשיעורים, ובכלל כינוסים של בוגרים, הוא ראה בזה חשיבות מאוד גדולה. בוגרי המדרשייה רואים ברב יוגל את אבי המהפכה הרוחנית שהצמיחה דור גאה של חובשי כיפות מכל הצבעים והסוגים. כשהמדרשייה נפתחה, כמעט כל בוגר בצבא דתי הוריד את הכיפה והתבייש לו דתי. מאז שהרב יוגל הקים את המדרשייה יחד עם מרסל סדן, שונתה האווירה בארץ ישראל. להיות דתי זה הפך להיות גאווה דתית. והרב יוגל עבד הרבה מאוד על פיתוח הגאווה הדתית. וכולנו גאים ביהדות שלנו. זה הרב יוגל. זה שינה את כל האווירה בארץ ישראל. המדרשייה אמורה להיסגר בשנה הבאה. אם לא ישתנה משהו ברגע האחרון, ייסתם הגולל על מפעל חייו של הרב יוגל זצ"ל. לא הייתה תקופה בעם ישראל שלימוד התורה היה כה אינטנסיבי בארץ ישראל כפי שהוא קיים היום. וזה הודות לרב יוגל ולישראל סדן, זיכרונם לברכה. ועלינו להמשיך בדרך זו, זו הצוואה הרוחנית שעלינו לסייע למדרשייה בהמשך דרכה.